מה שהתפקיד של בית ספר לשלום זה שאנחנו חווים את המשבר הזה בחוץ, אבל אנחנו לא רק קורבנות של המשבר, אנחנו יכולים להשפיע על איך המאבק הזה נראה. אנחנו יכולים לשנות את איך אנחנו נצא מהמשבר, איך נעבור אותו. ואינשאללה, בנהיית יום הסבת, יקון לאלכו קעד מניח הון. פרויקט הבוגרים חשוב מאוד מבחינתנו, מכיוון שהוא מהווה בעצם את האינדיקציה, את העידוד לכך שאנחנו כן מרחיבים את הפעילות, וזה לא רק אנשים שרוכשים, מתמקצעים בתחום של הנחיית קבוצות, אלא בעצם ממשיכים להיות חלק מאיזושהי קהילה הרבה יותר רחבה. ישראל היא מדינה משונה, שבה המאבק על הנורמלי נתפס לא נורמלי. מה, זה נורמלי הרי שבדמוקרטיה כל האזרחים שווים, לא? רק בישראל זה לא נורמלי. סבא הסתכל עליי בשקט המופתי שלו, ואמר לי שאף יהודים יכולים לגור כאן, בקיבוץ. אז תקרות הזכוכית שלנו זה משהו שאנחנו, תקרות בטון אפילו, זה משהו שאנחנו נולדים לתוכו. נראה לי את בטעות עשית מדיטציה במרכז הרוחני והגעת לפה במקרה, את בוגרת של בית ספר לשלום, היא בוכה.